אדר גלעד, שלום לך. בוקר טוב. ואיתנו נמצאים גם הרב דוד גרוסמן, מייסד עמותת מגדל אור, ואפרת שחר מהקרן לידידות, שלום גם לכם. שלום ובוקר טוב. טוב, אדר, נתחיל איתך עוד לפני שאנחנו משוחחים איתם, עלייה משמעותית בביקוש לסלים לפסח. נכון, יש מין אווירה חגיגית כזאת הפסח הזה, זה בעצם חג ראשון בשנה האחרונה שאנחנו יכולים לחגוג בצל המשפחה, ויש מין אווירה כזאת שהולך להיות חג מאוד מאוד שמח, אבל צריך לזכור שיש הרבה יותר משפחות שלא יוכלו לחגוג את חג הפסח הנוכחי, הרבה יותר משנה שעברה, זאת אומרת שבגלל הקורונה, בגלל האבטלה, בגלל המצב של השוק, הרבה יותר משפחות נכנסו, הצטרפו למעגל העוני, והם לא יוכלו לחגוג את חג הפסח השנה. טוב, בואו באמת נראה מה קורה בשטח. הרב דוד גרוסמן, אמור, מייסד עמותת מגדלור. כבר שנים אנחנו משוחחים איתך ואיתכם, אבל השנה בפסח קורה משהו אפילו יותר דרסטי מבחינת הביקוש. לאור מה שקרה השנה, שכל כך הרבה אנשים הפסיקו לעבוד או פיתרו אותם, או מכל מיני מקרים אחרים, אז התווספו ממש מאות משפחות שלא היו רגילים לבקש בכלל. היו רגילים לעבוד ולהרוויח כמה שיש, אבל מה שהיה להם. והשנה ממש ב-200% יותר זה הבקשות שאנשים מבקשים, ואני מציין משפחות שלא היו רגילים, כי בדרך כלל כל השנים אנחנו יודעים שיש את המשפחות במצוקה, אנחנו הרי עושים את זה ביחד עם הרבה לשכות רווחה, ומכירים את המשפחות. ולשנה מתווספים אנשים חדשים, וזה מצד אחד מצער מאוד מאוד, שאנשים האלה לא היו רגילים לבקש. מצד שני, זו המצווה היא גדולה מאוד, לעזור להם שלא יצטרכו לבקש, נביא להם לבית בצורה מכובדת, ושהחג יעבור אצלהם כחג סביר, ובעיקר הדגש הוא על הילדים. אנחנו עושים דגש כי הילדים עברו השנה הזאת טראומה גדולה מכל הבחינות, חינוכית, נפשית, לכל הפחות, שפסח יהיה להם שמח ויהיה להם לאכול ברווח, שהפריג'דר הבית יהיה מלא בדברים טובים שיוכלו ליהנות. הרב, אנחנו בעצם מדברים פה על סיטואציה חדשה, על עניים חדשים, ככה לפחות אנחנו קוראים להם. אמרת 200%, אני שואל אותך, כמה אנשים בכלל לא פונים, כמה אנשים מתביישים לפנות ויעשו את החג הזה בחוסר כל? אלפים, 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 אלפים לא פונים, הרבה הרבה אלפים אנשים שלא מעיזים ואין להם את התרבות הזאת והבושה הפנימית, אני בטוח שיש אלפים, אבל לכל הפחות שאלה שפונים, אז נעשה להם, אנחנו שמים דגש להביא להם את זה לבית, היו זמנים שהיו עושים תור ואנשים מגיעים, אז אדם, זה עוד יותר עוד יותר מביא לו לבושה שהוא צריך לעמוד בתור ולקבל. וככה אצלנו יש לנו המון מתנדבים מסורים, ואני צריך לציין שהשנה בגלל הקורונה, אז הצבא לקחה על עצמה לארגן את החבילות, והצנחנים הם מארגנים, כל שנה היינו מביאים מתנדבים שמארגנים את החבילות, עכשיו בגלל הקורונה הם, והתפקיד שלנו היא להביא את הסחורה, לארגן ולהביא את זה לבתים. כן. לכן אני אומר תמיד, האגדה מתחילה הלחמה אניה, זה הלחם העוני, מי שצריך יבוא ויוכל. מה זה קשור לאגדה? הרי המטרה של האגדה לספר על יציאת מצרים. אז מה אתה עכשיו מתחיל איתי עם העניים? עלה לי בראש, כוונה היא ככה, אתה יושב בבית שלך בליל הסדר, יש לך כל טוב עם המשפחה, אתה הולך לספר את האגדה, אומר בורא העולם, אם דאגת גם לזה שאין לו, שישב כמוך, ויהיה לו מה לאכול, אז הסיפור שלך מעניין אותי. אבל אם דאגת רק לעצמך, הסיפור שלך לא מעניין אותי. ולכן הדבר הוא כל כך גדול. כן. אני אומר, המצווה היא גדולה, עשינו מקום שזה, אם אדם רוצה לעזור, זה כוכבית 5630, או בגוגל חג סביר. שאדם יכול לעזור כדי שיהיה לאנשים לאכול. לגמרי, טוב, בואו נצרף לשיחה הזאת גם את אפרת מהקרן לידידות, אפרת שחר, ואפרת, לכם יש ממש נתונים מדויקים על מה שקורה בפסח מהבחינה הזאת. כן, היי, שלום. אני קודם כל באמת אצטרף למה שהרב גרוסמן אמר, שחשוב להגיד שהתופעה השנה היא באמת יוצאת דופן, זאת אומרת, כן, יש איזושהי תחושה, אמרתם, תחושה של סוג של חזרה לשגרה,
אבל צריך לזכור שהמגפה הכלכלית היא כאן איתנו, ולצערי הרב היא תמשיך עוד הרבה מאוד זמן. אפשר להגיד שבאמת בדגש שאנחנו מדברים על פסח, הסיוע שלנו הוכפל לשנה, אנחנו בעצם מסייעים לארגונים אחרים ולאנשים ועובדים ביחד עם משרדי הרווחה, הסיוע שלנו הוכפל ב-250% מ-2020, שכבר אז היה בתחילת המשבר הכלכלי נוכח הקורונה, ואפשר להגיד שהביקושים הם באמת יוצאי דופן בעשרות אחוזים, גם לארגוני מזון, גם לביגוד בסיסי, גם למוצרי חשמל, גם באמת לכל, בעצם לכל הציוד הבסיסי. אגב, יש פה איזשהו נתון, אנחנו רואים את הנתונים על המסך, אנחנו רואים עלייה בכל המקומות, באילת למשל אנחנו רואים את הקפיצה היותר משמעותית, יש שם פשוט עיר של נזקקים חדשים בגלל מה שקרה שם. לגמרי, וגם אני חשוב לי להגיד, זאת אומרת, זה גם באמת אוכלוסייה של אנשים, של משפחות בעיקר, של לצערנו, פשוט העולמה מתהפך עליהם, והם נזקקים עכשיו לשירותים שהם בחיים לא חלמו וחשבו להזדקק, ודיברתם גם על עניין של הבושה, באמת יש הרבה מאוד אנשים שלא מביאים את עצמם אפילו לבקש עזרה, אבל גם חשוב להגיד, זה מגיע למשל לחיילים משוחררים בודדים, שהם היו בצבא והשתחררו, וכרגע מגיעים אלינו מאות, אם לא אלפי פניות שאנחנו מסייעים להם. גם קשישים, שאפשר להגיד שקשישים, למה המצב שלנו משתנה במשבר האחרון? המצב שלנו משתנה משתי סיבות. אחד, כי המשפחות שלהם שתמכו בהם כרגע קרסו כלכלית. והסיבה השנייה, שהרבה ארגוני מזון וארגוני סיוע מקומיים, בעצם בגלל שהם בעצמם לא מצליחים לעמוד בהוצאות, והתרומות שהם מקבלים מאוד מאוד ירדו, אז קשישים שהיו רגילים להתאמך על ידם, כבר אין להם את הסיוע הזה. אז המכלול של כל הסיבות האלה, בעצם מציב אותנו באמת בפני בעיות מאוד מאוד קשות, ובאמת בקרן העידוד, בגלל שאנחנו עובדים גם בשטח, וגם מכירים, וגם עם המון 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 עמותות, וגם משרדי הרווחה, חייבים לסיים, אבל אתם עושים עבודה חשובה, גם את, גם הרב דוד גרוסמן, תודה רבה לכם. אדר, משפט סיום. יש מין אווירה של סיום בגלל הירידה בתחלואה, אבל דווקא בתקופה הזאת אנחנו צריכים לבחון את ההשלכות החברתיות של מגפת הקורונה, ולזכור שיש עוד הרבה משפחות שחיות את המגפה הזאת בעוצמה מאוד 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 גבוהה ברמה הכלכלית והחברתית, וצריך להתחיל לתת גם להם מענה. תודה רבה, אדר גילה, תודה. חג שמח. חג שמח.